היי, חבר'ה. כן, אנחנו במבזק החדשות של המגניבוס. אומייגאד, כן, אז ביום במפגש המגניבוס של המגניבוס, אני אראה לכם קוסמטיק סודיים ממש מגניבים. אוקיי, נתחיל עם הקוסמטיק האהוב עליי ביותר, שלמה גורילת טאג הוסיפו אותו, זו שאלה מאוד מטומטמת, שנשאלת בכל רחבי הגורילת טאג. כן, ואני ממש אוהב את זה, אבל זה עדיין בכל זאת מוזר. אני לא מאמין שהם הוסיפו את זה. אוקיי, אני פשוט אראה לכם. אוקיי, הולכים לסיטי, הולכים לקוסמטיקים, הולכים למקום המסתור האפל והמפחיד. לא, ואז רואים את החרא הזה. וואו, איזה יפה זה. זה ממש וואו. אני... Hello there. אוקיי, I'm בעיות. אולי אקנה את זה, לא יודע. לא יודע, אני לא אקנה את החרא הזה. אוקיי, ואספורים לקללות של ילדים חמודים. ואז הולכים לפה עם אנשים חמודים, ואז אתה מגלה שאתה נראה ככה. כן, אני... בלרינה קפוצ'ינה. מי. I am a ballerina cappuccina. מה? And I am Elliot. יש. let's go. זה היה חלק אחד. תרשמו ושימו לייק לחלק 2. ביי.